שלום, בוקר טוב. אני מסריט את המסך. הגיע קוד אימות בטלפון. זהו, זה מה שמתקבל פה. עכשיו לא ברור מה לעשות. פגישה, אני לוחץ פה, כלום. פה, כלום. נעשה פגישה חדשה. יש פה התנתקות וזהו. פגישה חדשה, פגישה חדשה. יופי, יש פה איזה תאריך, משעה עד שעה, 10 דקות, בסדר. והיא פה, עושה חיפוש, לא נמצאו תורים פנויים. מה רוצים? אני לא יודע. נחליף את התאריך, אולי ב-28, נלך כמה חודשים קדימה, נלך לפה. חיפוש, חושב, לא נמצאו. נלך עוד קצת קדימה, חיפוש, ועשיתי את זה כמעט בצורה מטורפת על הרבה מאוד תאריכים. פשוט לא מוצא. זה מה שהוא כותב, וגם לא ברור מה לעשות. גם הטקסט פה משובש, מה זה ה-DR הזה, נראה על הפנים. בכל מקרה לא מצליח. תודה.